כשאני נכנסת למערה, אני מרגישה עטופה, מוגנת, שמורה, מחובקת בחיקה. כמו אמא גדולה, עתיקה, קדומה, אינסופית ביכולת האכלה שלה. שלום, קוראים לי ענת הרלב אור, אני סופרת, מטפלת ומנחה סדנאות. אני עומדת להוציא ספר חדש לאור, זה הספר השביעי שלי, שנקרא אהבה במערה. אהבה ומערה אולי לא נשמע שזה הולך טוב ביחד, מערה נתפס לנו מקום חשוך, סגור, מפחיד, אבל בעצם הוא יכול להיות משהו אחר לגמרי. מערות שימשו גם למגורים לאורך אלפי מיליוני שנים, אבל גם למקומות של טקסים, של תהליכים, של חניכה, של לידה רוחנית. וזה מה שאני עושה. בשנים האחרונות מגיעה למערות, חוקרת אותם ומנחה שם טקסים וסדנאות ותהליכים. ומתוך זה נולד הספר המיוחד הזה. הספר נכתב בשני קולות, קול אחד של אישה מהעידן ההוא שהגיעה אליי בתקשור, בהיזכרות. אישה שמספרת מהרגע שהיא נולדה ועד יום מותה את כל מה שהיא עברה במערות. בנוסף יש את הקול שלי, העכשווי, של ענת, המטפלת, המנחה, שמספרת את החוויות ואת כל מה שקרה במערות. אז זה ספר מיוחד, מרתק, זה גם רומן וגם ספר חניכה, ויש בו הרבה הפתעות. אז אני מזמינה אתכם לתמוך בהדסטארט, להוציא את הספר הזה לאור ולהביא עוד מהשפה הזאת של תרבות, של התפתחות, של מודעות, של היזכרות, בדברים שיכולים להיות גם עכשיו. המערות עדיין כאן, המערות נשארו, והן יכולות לשמש אותנו כשאנחנו רוצים ורוצות. אז תודה, מוזמנים.